טוב, בואו נדבר על משהו שרובנו מכירים מקרוב. השיחה הזאת שמתנהלת לנו בראש, הדיאלוג הפנימי הזה. ובמיוחד המאבק הזה בין להיות חזק לבין להיות חלש. הגיע הזמן קצת לפרק את המושגים האלה, לא? וכל הסיפור הזה בעצם מתחיל עם שאלה אחת, שאלה די גדולה. האם החיים הם סוג של מלחמה? זאת אומרת, האם כל דבר שאנחנו עושים, מהדבר הכי קטן ועד הדבר הכי גדול, הוא קרב? קרב שחייבים, אבל חייבים לנצח בו? הנה, קחו למשל את הציטוט הזה. יש לי גישה כזאת שהכל מלחמה. זה פשוט תופס בול את מה שנקרא לו גישת הרמבו. המחשבה הזאת שהכל אבל הכל זה קרב. קמת בבוקר להתאמן, ניצחת. סיימת פרויקט בעבודה, כבשת את היעד. פתאום כל פעולה הכי יומיומית היא חלק ממערכה אחת גדולה ומתמשכת. אוקיי, אז הגישה הלוחמנית הזאת, גישת הרמבו הזו, נכון, יכולה לדחוף אותנו להשיג דברים, אין ספק. אבל, ויש פה אבל גדול, יש לה מחיר. כי בטווח הארוך, המלחמה המתמדת הזאת, היא פשוט גובה מאיתנו מחיר ממש ממש כבד. אז איך מתמודדים עם זה? עם הפער הזה, הדיסוננס הזה, בין הרצון להיראות חזקים כל הזמן, לבין, ובכן, איך שבאמת מרגישים בפנים? אנחנו מפותחים כל מיני מנגנוני הגנה. למשל, הראשון והכי נפוץ, זה הצורך הזה לשלוט בהכל. כי אם הכל מתוכנן עד לפרט האחרון, אז אין הפתעות, נכון? ומרגישים בטוחים? הבעיה, המחיר הוא נוקשות מוחלטת, אפס ספונטניות. אחר כך מגיעה השפיטה העצמית הנוקשה. מכירים את הקול הזה בראש, שאומר, קדימה, תהיה חזק, אסור לוותר. הוא כאילו אמור לתת לנו מוטיבציה, אבל מה שהוא עושה בפועל, זה פשוט למחוק כל טיפת חמלה עצמית. ובסוף, ההתנתקות, המחשבה הזאת שאם לא מתקרבים יותר מדי, אז גם אפשר להיפגע. וזה אולי נכון, אבל זה משאיר אותנו כל כך לבד. ובשורה התחתונה, הנקודה החשובה ביותר פה היא זאת. לחיות ככה, במצב מלחמה פנימית תמידי, עם צורך אובססיבי לשלוט בכל דבר קטן, זה פשוט מתיש. זה שוחק. זה גומר את הנפש, את הגוף. זה מרוקן כל טיפת אנרגיה שיש לנו. ופה מתחילה להתגנב מחשבה שאולי, רק אולי, הבעיה היא לא באמת בנו. אולי הבעיה היא במושגים עצמם. אולי כל החלוקה הזאת לחזק מול חלש היא פשוט אשליה אחת גדולה. תחשבו על זה רגע. התרבות שלנו לימדה אותנו הגדרות מאוד ברורות, כמעט של שחור ולבן. מי החזק? הוא סלע. הוא מתמודד עם כל דבר, לא מתרגש, בטח שלא צריך אף אחד. ומי החלש? הוא זה שמוצף ברגשות, זה שתמיד זקוק לתמיכה, הוא נתפס כמין קורבן כזה. אבל מה אם כל ההגדרות האלה פשוט לא נכונות? מה אם אלו סתם תוויות שאנחנו מדביקים לעצמנו, כי ככה לימדו אותנו? והנה שאלה אפילו יותר חשובה. מה אם להיות חזק כביכול, אבל במחיר הבריאות הנפשית שלנו, במחיר הבריאות הפיזית שלנו? מה אם זו בעצם החולשה האמיתית? ופה אנחנו מגיעים לנקודת המפנה, לשינוי של כל התפיסה. אז בואו רגע נשים בצד את כל המלחמות האלה, ובמקום זה בואו נדבר על דיאלוג. דיאלוג פנימי בין שני חלקים מאוד מרכזיים שקיימים בכולנו, המבוגר והילד. וזאת התובנה הכי גדולה פה. זה לא קרב, זה דיאלוג. החלק הזה שקראנו לו חזק, אתם יודעים, השכלי, הקר, הממושמע, הוא בעצם המבוגר שבנו. והחלק הזה שקראנו לו חלש, הרך, הרגשי, הסקרן, זה שמלא בתשוקה, זה הילד הפנימי שלנו. וברגע שמבינים את זה, וואו, כל התמונה משתנה. פתאום זה כבר לא עניין של לשפוט את עצמנו, אלא של לנהל דיאלוג. המטרה היא ממש לא שהמבוגר ינצח את הילד, חס וחלילה. המטרה היא שהם ילמדו לעבוד ביחד, בהרמוניה. אז איך זה עובד בפועל הדיאלוג הזה? תראו, זה די פשוט. לכל אחד מהחלקים האלה יש תפקיד. יש זמן שדורש את המשמעת של המבוגר, ויש זמן שפשוט דורש את התשוקה של הילד. אז בואו נהיה פרקטיים. מתי המבוגר צריך להיות הנהג? ובכן, כשאנחנו צריכים משמעת, כשצריך לנהל אחריויות, להתמודד עם משימות מורכבות שדורשות תכנון מסודר או להעריך סיכונים כדי ליצור סביבה בטוחה. זה לגמרי הזמן של ההיגיון הקר, של הסדר והארגון. ומתי לעומת זאת אנחנו צריכים לתת לילד להוביל? ברגעים האלה שדורשים תשוקה, שדורשים רגישות, כשאנחנו רוצים להתחבר לאנשים אחרים באמת, באופן אותנטי, להרשות לעצמנו להיות פגיעים, לחוות צמיחה אמיתית וספונטנית, או פשוט להיות סקרנים ולחקור את העולם. זה בדיוק הזמן של הלב.
אוקיי, אז איך מחברים את שני העולמות האלה? איך יוצרים את ההרמוניה הפנימית הזאת? התשובה היא שהדרך לשם לא עוברת בניצחון של צד אחד על השני, ממש לא. היא עוברת בשיתוף פעולה. שיתוף פעולה חכם ורגיש. והמשפט הזה הוא פשוט מסכם את כל הרעיון בצורה מדהימה. ילד לא יכול להיות ילד בלי מבוגר אחראי. תבינו, התפקיד של המבוגר הוא לא לדכא את הילד, הוא לא לחנך אותו. התפקיד האמיתי שלו הוא להיות אותו מבוגר אחראי שיוצר מרחב בטוח. מרחב שמאפשר לילד שבנו לפרוח, להיות יצירתי, להיות סקרן, פשוט לחוות את העולם. וזאת הנקודה. כוח אמיתי הוא לא לרצוח את הילד הפנימי שלנו בשם איזו בגרות מזויפת, ממש לא. כוח אמיתי הוא ליצור אינטגרציה, חיבור. השלמות הפנימית מגיעה בדיוק מהיכולת הזאת, לנוע בגמישות בין המבוגר לילד ולדעת לתת לכל אחד מהם את המושכות כשהזמן נכון. אז נסיים עם שאלה אחת קטנה למחשבה, ממש עכשיו, ברגע זה, איזה חלק מוביל את השיחה הפנימית? האם זה המבוגר הממושמע והמתוכנן, או אולי זה הילד הסקרן והנלהב? רק המודעות הזאת, רק ההבנה הזאת, היא כבר הצעד הראשון בדרך לדיאלוג פנימי הרבה יותר בריא. תודה רבה להקשבה.